טוב, אני הולכת לדבר על שתי נקודות. א', איך ההצעה הזאת מגבירה לנו אותה, וב', למה אין אופציה אחרת. אבל לפני זה אני רוצה להתייחס לריבטל לאיתי באופוזיציה. אז איתי אמר לנו שאין בעיה. כנראה שהדרום המופצץ שלנו ואנשים אצלנו שיומם ולילה מבלים במקלטים, כנראה שזה לא בעיה מספיק מהותית לאיתי, אז אני מצטערת בתור ממשלה, זה מאוד מאוד מהותי, והתפקיד שלי לוודא שאנשים האלה יעשו את החג שלהם בבית ולא במקלט. לגבי מתי זכות המדינה למשפט, זה מעולה. כרגע איתי היה לנו את הקריטריון שתראה איתה להסביר לכם כשהוא מסכם בוודאות, וא' יסביר לכם למה פצצה מתקתקת ואני אחדק את זה, וב' כשאין דרך אחרת. ואני אבהיר לכם שכל אלטרנטיבה אחרת שאנחנו נשתמש בה בהכרח פוגעת בנו הרבה יותר חזק מאשר המצב הקיים. ולגבי מה ארגון טרור רוצה? ארגון טרור רוצה לאחד את החיילים שלו. נכון, שיש לו ראש ארגון רציונלי שפועל ועושה את הדברים, את הפעולות כדי לאחד את החיילים שלו, הוא מצליח בזה. ואנחנו מעדיפים סמל מת מאשר סמל חי. שיהיה להם רחוב על שם אותו סמל מת, אבל שאותו סמל חי לא ישלח אנשים לעשות פיגועים, לשלוח עליהם קסאמים וכל מיני כאלה. ולגבי הנקודה הראשונה שלי, יגביר אותה. איך בנוי ארגון טרור? יש לנו בראשו מנהיג, בדרך כלל או דתי, או אסטרטגי, או פוליטי. סביבה יש כל מיני שומרי ראש ועוזרים, שיש להם מידת מידור מאוד מאוד גבוהה, בשביל להוריד אפשרות של בוגדים וכל מיני מסתערבים ישראלים. ובתחתית סולם יש לנו את החיילים, שהם אלה שמפגעים בפועל. הם אלה שמחבלים מתאבדים, הם משגרי הקסאמים, הם חוטפים את גלעד שליט למיניהם. אותם אנשים, בדרך כלל אנשים עניים, שפועלים על סמך אינסטינקטים בלהט הרגע. זה אנשים לא רציונליים, שבגלל זה כל כך קל לנווט אותם לפעולות האלה, כל כך קל לשלוח אותם לעשות את אותם פעולות שמסכנות החיים שלהם בצורה קיצונית. בשונה מהם, ראשי הארגונים הם דמויות רציונליות. כל התפקיד שלהם וכל הפועלם בארגון הזה הוא חישובים, הוא שיקולי לתועלת, הוא לראות איך אני מוציא פיגוע, איך אני הורג יותר אנשים בפיגוע שלי, איך אני מתחמק מהישראלים, איך אני חוטף חיילים, ואז איך אני גם מנהל משא ומתן. זאת אומרת, כל מה שדורש, הגדרות התפקיד לאותו ראש ארגון, הכל הוא רציונלי, הכל הוא חשיבתי, הכל זה איך אני מצליח יותר. עכשיו, בדרך כלל הם מגיעים לתפקיד הזה, רק אחרי שהם הוכיחו שיש להם כישורי ניהול טובים. ברגע שאנחנו חוזרים לבצע סיכולים ממוקדים, מתקיימות לנו שתי תופעות. א', לוקח המון זמן למצוא מחליף. גם בגלל המידור וגם בגלל עניין הידע שטליה הסבירה לכם. אבל גם אם נזרום איתכם והם מצאו מחליף. שאגב, גם הוא רציונלי, כי זה אחד מהדברים שהוא חייב להיות בשביל למלא את התפקיד הזה, אז הוא שיקולי לתועלת. האם כדאי למלא את המקום שלו שנהרג? כי יש איום ממשי על החיים שלי. אז כן, את הראשון יחליפו, את השני יחליפו, את השלישי יחליפו, אבל אז הם יבינו שברגע שהם מחליפים ראש ארגון טרור, החיים שלהם בסכנה. ואז זה בהכרח מעט את פעילות הארגון שלנו. כי או שהם לא יחליפו אותו, או שהם יחליפו אותו, הם ינסו להוריד את הפעילות שלהם בשביל לא לפגוע בחיים שלהם. אז זה הדבר הראשון, שזה מעט לנו את פעילות הטרור בגלל הקושי למצוא מחליף. אבל, מה הדבר השני שיכול לקרות? זה שראשי הארגונים האלה ירדו למחתרת, כי הם מבינים שיש סכנה ממשית לחיים שלהם, שזה גם רואים בפועל מה שקורה. עכשיו, א', עבודה במחתרת היא עבודה הרבה יותר קשה. קשה להפעיל אנשים, קשה לאתר את הבוגדים שמאיימים עליי, יש חשש מתמיד למה קורה מסביבי, הרבה יותר קשה לי לברר מה קורה בפועל, מי אלה שעדיין רוצים ללכת להתאבד, מי אלה שרוצים לשגר קסאמים, מה קורה עם גלעד שליט וכו'. אבל יותר מזה, יש איבוד יוקרה. חלק מהכוח שלהם זה הכת הקהל, זה התמיכה של ההמון, זה ההופעות הציבוריות, זה ההופעות האלה בטלוויזיה. כאשר אלה לא מתקיימות, כי הם נמצאים במחתרת, ההשפעה הקיצונית שלהם על הציבור הפלסטיני היא יורדת. ואם ההשפעה הקיצונית שלהם על הציבור הפלסטיני יורדת, זה אומר שבהכרח יהיה לנו פחות אנשים שינווטו להיות מפגעים, שינווטו להיות חוטפים, שינווטו להיות משגרי קסאמים וכו'. אז אם אנחנו גם מעטים את הארגון, אם אנחנו גם מקשים את העבודה שלהם, ואם אנחנו בעיקר מפחיתים את ההשפעה שלהם על הציבור, כנראה שהצעת החוק הזאת רלוונטית. כן. חסן נסראללה נשאר על פני השטח, ובכל זאת הוא יכול לנהל את המערכה בצורה מצוינת והעילה. חסן נסראללה
סליחה, בסדר. ולכן את בהחלט אומרת, הם תרדו למחתרת, ומחתרת תצליחו כמו שצריך. מעולה. אז קודם כל חסן נסראללה כשהיה מותר חיסונים ממוקדים בישראל, היה במחתרת. אז זה כנראה מוכיח את זה. וכן, זה שאני מכריחה אותם ללכת במחתרת, כן, זה מעולה, יותר קשה לעבוד במחתרת, ויש להם פחות השפעה ציבורית. אם אנחנו מצליחים לעשות שני דברים האלה, הצלחנו עם החוק שלנו. ולגבי, אין אופציה אחרת. כאשר יש לנו אפשרויות אחרות לפעול מול הטרור, אנחנו תמיד בוחרים אותם. יש לנו בתי משפט שעוצרים לנו פעילויות, יש לנו כנסת, יש לנו דעת קהל שמנסה למנוע מכאן לעשות דברים שהם כאלה קיצוניים. עכשיו בואו נראה מה האלטרנטיבות פה ולמה הן לא רלוונטיות במקרה הזה. אז א' זה להביא אותנו למשפט בישראל. אמנם האופוזיציה ניסתה להראות שזה מה בכך, אבל זה מסכן את הכוחות הישראלים. זה אומר כניסה לשטח עוין, זה אומר תרגילים מיוחדים, זה אומר לחץ בינלאומי על זה שחדרנו לתחום שהוא לא של המדינה שלנו, וזה בעיקר אומר סיכוי מאוד מאוד גבוה להרג החיילים שלנו. עכשיו אם כל ראש ארגון כזה שקם ומחליף או לא מחליף, כל אחד מראשי הארגונים שקיימים היום והם הרבה ידרוש הרג של חיילים שלנו, אז לא, אנחנו לא מוכנים לסכן את זה. לא בשביל זה הם פה. המטרה שלהם היא לא זאת. עכשיו גם אם הבאנו אותנו למשפט בישראל, א', הרבה יותר קשה להאשים אותם במלוא העוצמה של המעשים שלהם, כי הם רציונליים, הם פועלים בצורה כזאת שהם משלחים אנשים אחרים, מפעילים אנשים בשטח. זאת אומרת שמה שנשאר בפועל, הנתח שלהם בדבר הזה הוא הרבה יותר קטן, אבל גם אם כן, גם אם אנחנו שופטים וקולעים אותם, ישיבה בכלא הישראלי נותנת כבוד והדר. א', יש להם, גם בכלא מחוץ לו, יש להם תומכים, יש להם מאמינים, הם ממשיכים את הפעולות שלהם. אבל הוא הופך לקלף מיקוח, ואז פעולות הטרור מחמירות כדי לשחרר אותו. כאשר אנחנו רואים שכל אחד מהראשי הארגונים האלה מגיע לכלא, הם מנסים להחמיר את הפעולות כדי להוציא אותו משם. עכשיו, ברגע שהוא יוצא משם, עוד יותר, הוא בכלל הופך להיות קלף מיקוח וסמל מטורף, שהנה, הצלחנו לגבור על הישראלים ולשחרר אותו אפילו מהכלא הישראלי. האופציה היחידה שנשארת זה להשאיר את המצב הקיים. זאת אומרת, לתת להמשיך לפעול. ואז, חוץ מהפגיעה הממשית שאנחנו רואים, של פגיעה באזרחים של המדינה שלנו, גם מתחזק הביטחון העצמי שלו, של אותו מנהיג. הוא הופך להיות בלתי מוצג, הוא הופך להיות בלתי מנוצח. הוא מתחיל להוציא לפועל פיגועים יותר קיצוניים, עם ניסיון להרוג יותר אנשים, לחטוף יותר חיילים, הוא מקבל יותר אהדה ציבורית. הוא גיבור, הנה אפילו הישראלים לא מצליחים לגבור עליו. ואז זה מגביר את הפיגועים, זה מצרף לו חיילים נוספים למערכה שמאמינים לו, כי הנה, אפילו הישראלים לא מצליחים לגבור עליו, כנראה שהוא באמת טוב, כנראה הדרך שבה הוא מוביל היא כנראה טובה. ולכן, אף אחד מהאלטרנטיבות האלה היא לא באמת אלטרנטיבה קיימת. זה גם מאפשר פעותה וגם אין אלטרנטיבה אחרת, אז כנראה שאין לנו ברירה אחרת לפעול ככה.